חברים משחקים שוער ניטרלי. הם משחקים שוער ניטרלי, חברים. בוא נראה מה. הוא השכיב אותו למטה, חברים. השכיב אותו למטה. איזה גול, אבל מה הם אומרים שם, חברים? פאול או לא פאול, חברים? אני לא מבין. פאול או לא פאול? פאול? לא דחפת! לא דחפת! לא דחפת. חברים, לא יודע מה יש להם. הם גורים בכדורגל, אני פשוט לא יכול לבוא. אז אני מצלם לכם ככה בזמן שלי את התוכן. אני אוהב אתכם, ים מלכים. אוהב אתכם בכל השמיים והארץ, ובכל יום ובכל לילה. תראו איך הם משחקים גרוע, שעכשיו חוץ וזה עוד שוער ניטרלי, כן? כן, שאני לא אגיד ביג דיל. שאני לא אגיד ביג דיל, כן? אז ביי.